שאלות. יש כאן שתי שאלות שהן מהן המקורות שלי. אז ראשית כל, ארכיון צה"ל כמובן, שלקח לי חודשים רבים, ולפעמים גם כמעט שנה וחצי, עד שקיבלתי אישור לפתוח כל מיני תיקים שעוסקים בתחום הזה. אז רוב החומר הצבאי מתבסס על ארכיון צה"ל, וכמובן על ארכיון המדינה. חלק מהמסמכים גם מגובים בארכיון National Archives מוושינגטון, שממש אפשר לראות את ההקבלה בין מה שמתקבל בארץ, עובר כסוג של דיווח לממשל האמריקאי במטרה לקבל אישור בינלאומי למה שמתנהל בשטחים, והכל במה שנקרא משולש קסמים כזה. שטחים, ממשלה, וושינגטון ובחזרה. זה עוד מאמר. זה עוד מאמר, הדבר הזה שאמרת. כן. לא, זה מאמר מטורף. כן. זה מאמר מטורף. כן. וושינגטון, אחרי, תנו. אגב, בין היתר, הפוסט שלי עוסק בין היתר בדברים האלה, אבל כאן זה כבר יותר, בתקופה מאוחרת יותר של 67-91, אבל כן, ללא ספק, כל החומר הזה הוא חומר שניתן לראות אותו ממש כמעט אחד לאחד מופיע בשני הארכיונים בארץ ובוושינגטון. כמובן, נשענתי הרבה על ספרים ומאמרים של משה נגבי, חיים הולצמן, מנחם הופנונג, שלמה גזית, דן בבלי, יפה זילברשץ, אנשי משפט שנתנו לי הרבה בסיס משפטי, משום שאני לא באה מהרקע הזה. אני הייתי צריכה את זה כדי להבין איך המערכת נבנתה, פעלה ומאוחר יותר גם השפיעה על המדיניות בארץ. זה מבחינת חומר. יש גם חוברות שהוציא הצבא, כמו ממשל צבאי בשטחים הכבושים, שזה הוצאה של, קראו לזה, הוצאה של בית ספר למדעי המדינה, אבל מי שהוציא את זה זה קהילת המודיעין בארץ. זאת אומרת, כל הדברים האלה זה מין חוברות של חוקים ודחיקות שאוגדו, הוכנו, וניתן לראות את זה, זה מפורסם. אז זה לגבי מקורות. למה דווקא בשנת 63? אז פשוט מתוך הניסיון של המערכה של קדש ב-56, הבינו שיש צורך ליצור איזושהי דחיקת ביטחון, מציאות שתענה על כנראה צורך עתידי, וצדקו, כן, וצדקו להיות מוכנים, דווקא ב-63. לא, כשאני דיברתי, אגב, יש מהלך גיאופוליטי שקורה כאילו בין מצרים וסוריה. כן, יש תהליכים שזזים. יש מתרחש בירדן, שעמוק. כשאני נפגשתי עם שמגר והיו לי שאלות, באמת, למה דווקא ככה ולא אחרת? אז הוא באמת אמר, אני הייתי סוג של מוציא לפועל של מדיניות ממשלה. זאת אומרת, לא קובע, אלא יוצר את המציאות החוקתית בשטח שתאפשר פעילות לפי רצון של הממשל. אני יכולה אולי לענות על זה.